כל מי שזוכה לתת לילדים וכלל ישראל לחם וחלב, כל מי שזוכה לחלקר משפחות רעבות, כל מי שזוכה לעשות חסד עם אנשים כשהיום והעניים האלה שאין להם פרנוס בבית, כל מי שזוכה לעשות את כל הדברים האלה אשרו ואשרו חלקו ולא ידע מחסור כל ימי חייו, אין לך דבר גדול יותר מלתת למישהו המשקוע. אני חושב שאי אפשר שלא לשמוח עם בשורה כזאת, שלאדם לא יחסר מים, חלב. חלב, כוס חלב בבית. לחם וחלב. אשריכם, אשריכם לכם. גם אני בהתרשם מדברך אקח חבל במצווה הגדולה הזאת. הזכות הזאת יש מרה מכל צרה, ויוכפלו בעזרת השם את זה לשיכם, מתוך בריאוס, נחת מכל יצחה לשיכם. אמן, אמן. לברכה של רב חיים קניבסקי.